אנחנו ממשיכים בשיחה שלנו לברר את היחס שיש בין מושג הקבלה לבין מושג הנבואה, ואנחנו ניפגש הפעם עם ממד נוסף של של העניין, דרך ההופעה הראשונה של המילה נביא בתנ"ך. הפעם הראשונה שהמילה נביא מופיעה בתנ"ך זה ביחס לאברהם אבינו, כאשר הקדוש ברוך הוא אומר לאבי מלך, לא נכנס בנסיבות של העניין הזה, אבל שהקדוש ברוך הוא אומר לאבי מלך שאברהם יתפלל בעדו. והביטוי של של הפסוק שמע, הוא יתפלל בעדך כי נביא הוא. וזאת אומרת שכאן אנחנו נפגשים עם תכונה מיוחדת של הנביא, זה הידע, החוכמה של התפילה. הנבואה היא הדיבור המוחלט של הבורא אל האדם. התפילה היא אותו הדיבור של הנבואה שהתקבל מלמעלה למטה, שמנוסח על ידי המתפלל מלמטה למעלה. הכיוון מלמעלה למטה זה נבואה. הכיוון של אותם הדברים עצמם מלמטה למעלה זו תפילה. וזאת אומרת ש עצם האפשרות של התפילה נובעת מכך שכאשר אנשי כנסת הגדולה קבעו את הנוסח של התפילה, כפי שזה נאמר בגמרא במסכת מגילה, למשל, בדף י' ז', וביניהם כמה נביאים. מי שאי פעם הסתכל קצת בסידור תפילה, יודע שהנוסח של התפילה, רובו ככולו, בנוי מדברי הנביאים. שמשתמשים בתפילה בדבריהם של הנביאים כדי להעביר דרך אותם המילים את התוכן של הבקשה שלנו שיש לנו לבקש מאת הקדוש ברוך הוא בתפילתנו. זאת אומרת שיש בעניין הזה של התפילה ביחס לנבואה גילוי של ממד מסוים שרמזתי עליו כמה פעמים בכל מה שנאמר עד עכשיו, והוא החשיבות של השפה או של הדיבור בכל מה שקשור לעניין הזה שאנחנו מדברים עליו, דהיינו חוכמת הקבלה. למה אני רוצה הפעם להדגיש את הדבר הזה? בגלל שישנה, לא יודע איך לתאר את זה בדיוק, לא יודע אם אני רוצה לתאר את זה בדיוק, אבל ישנה נטייה של איזשהו ערבוב בין המושג קבלה ובין המושג מיסטיקה. אז אני מבקש להדגיש בכל הכוח האפשרי שהקבלה אינה מיסטיקה. זה לא אומר שלא יכול להיות מישהו שעוסק בקבלה שיכול גם לחוות חוויות מיסטיות, אבל אין קשר ביניהם. כן? זה כמו שנאמר שמישהו שהוא מוסיקאי ייתכן שהוא מדבר אנגלית. אין צורך לדבר אנגלית כדי להיות מוסיקאי, כן? וגם ההפך לא הכרחי. אבל בנוסף, בעניין שלנו,
המיסטיקה יכולה כן להפריע בתהליך הזה של הלימוד של מה שהמקובלים רוצים ללמד אותנו. את הבירור של העניין הזה אנחנו נראה בשיחה הבאה, אבל בינתיים אני רוצה להתקדם עוד שלב אחד קדימה בניתוח שלנו, ולתת שם בעצם לאותו המושג שדחקו הנבואה באה אל האדם, ושדחקו תפילתו של האדם באה אל הקדוש ברוך הוא, וזה מה שאנחנו קוראים לשון הקודש. לשון הקודש זאת אומרת השפה המיוחדת שדחקה אפשר להגיע לאותו התוכן שנקרא הקודש. לשון הקודש, בביטוי לשון הקודש, המושג קודש אינו תואר, הוא שם עצם. כמו שאנחנו גם אומרים, ארץ הקודש. זה לא תואר, זה שם עצם. הארץ הקודש זה הארץ שבה הקודש יכול להתגלות. זו הארץ שבה אפשר להשיג את הקודש. לשון הקודש היא הלשון שדחקה אפשר להגיע למשמעות של אותו העניין שנקרא הקודש. זו לא ארץ קדושה וזו לא שפה קדושה ולא לשון קדוש, אלא ארץ הקודש ולשון הקודש.